עמוד קופה, חמש שורות לפני הסוף. אלא הקטרוג של התכונה המעשית הקודרת בהיפגשה במכשולי הדרכים האפלים ברכבובית שבחיי החול. היחידים והציבוריים. חסר סוף משפט. גרם משבר, גרם ירידה. כלומר, המצב במדבר היה מצב אידיאלי. גן עדן, שכל החיים היו מסודרים על פי דבר השם. אבל זה לא היה עולם ארצי לגמרי. זה היה עולם חוץ ארצי, אקסטרה טריטוריאלי, מדבר. שם אין מלחמה, אין בעיות של כלכלה, אין בעיות של ביטחון, אין בעיות של השפעת התרבות הגויית, כי היינו רק אנחנו. אין בעיות חברתיות, כי אנחנו מסודרים ומאורגנים על פי דבר השם. חוץ מכמה תקלות, ספר הכוזרי, אשרי מי שעוונותיו ספורים. וגם התקלות שימשו אחרי התשובה לבירור. אבל נכנסנו לארץ, ובארץ יש כבר תכונה מעשית. צריך לעסוק בדברים מעשיים. דברים מעשיים הם לא בהכרח מקולקלים. להפך, זה כל העניין. לבנות ממלכה טהורה. אבל יש סיכון, יש קטרוג. הירח קטרגה. הירח, מסכת חולין סמך, קטרגה, זה למעלה. כבר היו שני המאורות הללו משתמשים בכתר אחד, השמש והירח, האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. האידיאלים העליונים, האמונה העליונה, הדבקות העליונה וסדר החיים המעשיים. אבל סדר החיים המעשיים, הירח, כתרגע. העולם המעשי מתמרד. הוא לא מבין. למה הוא מתמרד? זה ראינו בריחות בפרק א', שהוא חושב שיבולה לו וכן הלאה. לפי השפת אמת, זה חטא המרגלים. הם אמרו במדבר, הכל טוב, הכל נפלא, הכל קדוש. ניכנס לארץ, הכל ייפול. וזה באמת מה שקרה. אבל השם רצה שניכנס לארץ. אבל הכל ייפול, הכל ייפול. נרים. אבל זה עבודתנו.
זה בעמוד הקודם, 12 שורות לפני הסוף. למילואה של שאיפה זו, צריך דווקא שציבור זה יהיה בעל מדינה פוליטית וסוציאלית וכיסא ממלכה לאומית וכולו. צריך מלכות, צריך מדינה. וזה גורם משברים, והיפגשה במכשולי הדרכים האפלים. כן. לא, התכונה המעשית מקטרגת. מקטרגת, הכוונה מסרבת. הירח אמר, אי אפשר שני מלאכים בכתר אחד. אי אפשר לסדר שניהם יחד. אז השם אמר, לכי מעטי את עצמך. העולם המעשי אומר שהוא לא יכול להתנהל על פי העולם הרוחני. זה ראינו בריחות בפרק א', אבל זה לא נכון. לא רק שהעולם המעשי יכול להתנהל על פי העולם הרוחני, אלא רק על פי העולם הרוחני יש ברכה בעולם המעשי. בלי זה אין לו ברכה והוא נופל. אבל העולם המעשי לא מבין את זה. הוא מקטרג, הוא לוחם, והוא גורם על ידי זה משברים עצומים. חטא המרגלים זה בגלל שפחדו מזה, זה מה שהסברתי. המרגלים אמרו, במדבר הכל טוב, ברגע שניכנס לארץ יהיה קטרוג התכונה המעשית, פגשה המכשולה והכל ייפול. ולכן אנחנו מסרבים להיכנס לארץ. אבל השם אמר כן להיכנס לארץ, ואם ניפול נקום, בסדר. מה שמונע היום הוא מה שמנע כל הדורות. אין הבדל היום או ימים אחרים. זה בגלל שאדם לא הגיע לאיזושהי רוחניות מסוימת וכתוצאה מזה הוא... אתה שואל למה העולם המעשי לא רוצה עולם רוחני? כן, הוא לא מתקיים, למה הוא לא... זה למדנו בריחות בפרק א'. זה בגלל שהעולם, הסברנו, העולם המעשי חושב שהעולם הרוחני יזיק לו, יפריע לו. יחמוס ממנו את החיים. זה בגלל שיש מלחמה. יש מלחמה בין הקודש וחול. אז אני מסביר. יש מלחמה בין הקודש וחול. מלחמת חורמה עצומה. ושניהם נופלים במלחמה. הפתרון הוא אומר הרב קוק, הקודש העליון. יש הקודש הרגיל, יש הקודש העליון. יש הקודש שלוחם בטבע, יש הקודש שמרים את הטבע, שמביא ברכה לטבע. אז כל זמן שהקודש הוא לא הקודש העליון, יש מלחמה. ובמלחמה הזאת, שניהם נופלים, גם הקודש, גם החול. החול נופל, כי בלי קודש הוא אפל וחשוך. והקודש נופל, כי בלי חול אין לו בסיס. אם אין קמח, אין תורה, אז הוא נופל. אז שניהם נופלים, כמו שני לוחמים, שדוקחים אחד את השני ונופלים שניהם. הרב ז"ל מסביר שזה המלחמה בין הלוויתן ושור הבאר, שהם חיות עצומות, ענקיות, בסוף ספר קהלת, בסוף ספר מגילת יוב, בסוף ספר יוב. אחד זה חול ואחד זה הקודש, והם לוחמים והם הורגים אחד את השני. והקדוש ברוך הוא עושה מזה סעודה לצדיקים. הצדיקים העליונים, כשיש להם קודש,
שמרים את החול, לא שמדכא את החול. זו סוגיה עמוקה מאוד, הסוגיה הזאת, שמי ש... שאפשר הרבה להתבלבל. בלבול אחד זה רק החול מעניין אותנו, הקודש לא מעניין. זה אנשים של חול, חילוניים. ויש בלבול שני, שרק הקודש מעניין אותנו. החול לא מעניין אותנו. שום דבר. זה כמו החרדים. עכשיו יש סיבוכים יותר עמוקים. יש אומרים לא, החול הוא קודש. צריך לקדש את החול. זה הלאומים הדתיים שמבולבלים לגמרי. אבל כתוב המבדיל בין קודש לחול. הם אומרים לא, החול הוא קודש. צריך להרים את החול. אבל כדי להרים את החול אל הקודש, יש תנאי שאתה תהיה קודש. אם אתה לא קדוש, אתה לא יכול לקדש. אם אתה לא נקי, אתה לא יכול לנקות. ידוע, ילד קטן יש לו מחק מלוכלך, הוא מוחק מלכלך, מוחק מלכלך. אין מה לעשות. אם אתה לא מחוץ לבור, אתה לא יכול למשות אנשים מן הבור. אם אתה לא בדרגת הקדושה, מסילת ישרים פרק כ"ו, אתה לא יכול לקדש. איך אתה, אם אתה לא עשיר, אתה לא יכול לחלק כסף, עם כל הרצון הטוב. אז זה הטעות. וצריך להתקדש בקדושה עליונה. וכאשר נתקדש בקדושה עליונה, אז נוכל להרים את החול. כלומר, המפתח הוא בידי אנשי הקודש העליונים. צריך לייצר אנשי קודש עליונים, שהם קודש שהוא מעל הקודש והחול, שנקרא קודש קודשים. הקודש והחול הם מתנגדים, וקודש הקודשים הוא גם הקודש, גם החול. ויש לך איזה ספר שיסביר מה זה קודש קודשים? כן, למחירה. ספר אורות. שפע קודש הקודשים של ספר אורות הזה. זה הקדמת הרב ציודה. שהופיע מתוך פחי טהרו של הכהן הגדול. פח. פח השמן. זו סוגיה עמוקה. לדעת איך הקודש יכול להרים את החול. כי אחרת הקודש שהולך להרים את החול, הוא עלול להפך לחול. הוא עלול להפך לטומאה, כמו שקרה הרבה פעמים בהיסטוריה שלנו. זו לא סוגיה פשוטה. צריך להתאזר בסבלנות. אז כרגע זה אבוד. תשובה, כרגע זה לא בא בחשבון. אבל יש ספר אורות. בסדר, ספר אורות. זה לוקח כמה דורות ללמוד ולקיים. אז מה, אז בינתיים יהיה הפקרות? לא. בינתיים יהיה שמירה. צריך לשמור שהחול לא יאכל את הקודש. מקש. המקש במטבח
הוא לא רב צבאי שנותן שיעורי אמונה. אבל הוא פיקוח נפש המקש. אחרת הכל יתערף. במקש הוא מסתובב. לא, לא, אל תעשה את זה. למה אתה אומר אל תעשה? במקום לרומם את החולה. לך, לך. בצלחת הזאת, נזרוק. בצלחת הזאת, לגעיל. הוא מקש. כרגע, עיקר עבודת הדתיים במדינה זה מקש. מקש, טיפוס לא סימפטי. החבר'ה רוצים ללכת בלילה במדבר ולעשות חפלה ומביאים כל מיני דברים. אומר מקש, החוצה. אין מה לעשות. אחרת הכל יתערף במדינה הזאת. אז זה מלחמות, פוליטיות וכן הלאה. קודש. המקש הוא קדוש. הרב נותן שיעורים על אורות העליונים. זה ארוך טווח. זה לא שהחייל החילוני, הוא שומע שיעור על האורות העליונים, אז הוא כבר יפסיק לאכול טרף. אבל זה מצטבר, זה עושה פעולה מתמשכת, לאט לאט. בינתיים צריך לעמוד על המשמר. כאילו נגיד, אחד שלא הבין את הרב קוק כתב, שהרב קוק הוא בעד שנמסור את יהודה ושומרון לערבים. כן, איפה זה כתוב? כי הוא אומר שצריך לרדת לעומק הנשמה של כל הקיבוצים הלאומיים. צריך להבין את כל העמים. אני בוודאי צריך להבין את כל העמים ולרומם את כל העמים. אבל בינתיים צריך ללחם עם נשק. מה זה להבין? בוודאי שאנחנו מבינים אותם ואוהבים אותם ורוצים לרומם אותם. עכשיו אתה רוצה לרומם את הערבים? יהרגו אותך. אתה צריך להילחם. מה זה לרומם את הערבים? אתה חי על הירח? לעתיד לבוא ודאי. ישמעאל יעשה תשובה, וכל הערבים יהיו אנשים צדיקים, ותמלא הארץ דעת את השם. כמים לים מכסים, וליה כל עסק העולם, אומר הרמב״ם, רק ללמוד. דעת השם, אנחנו נלמד בעברית, הם ילמדו בערבית. אין בעיה. אבל זה עוד לא עכשיו. אתה מערבב חזון רחוק להנחיה אופרטיבית מעשית היום. היום צריך לעמוד על המשמר ובמקביל ללמד ספר אורות. אבל במקביל לספר אורות צריך גם לקנות קיצור שולחן ערוך ומסילת ישרים בשביל תיקון המעשים ותיקון המידות. ספר אורות לא בא לבטל מסילת ישרים. אדרבה, צריך פי עשר קיצור שולחן ערוך ומסילת ישרים. למה פי עשר? בגלל שמדינה שהיא ברום האידאה האלוקית, זה יותר קשה מאדם פרטי. אז אנשים מתבלבלים. אני זוכר פעם באו אנשים, זה מודרניים, מהקיבוץ הדתי. לא כולם ככה בקיבוץ הדתי, חלק. אמרו לרב ציודה, זה דור הגאולה, זה דור הרוממות, אז אפשר להרבב בנים ובנות. כי צריך לרומם. אמר לו הרב ציודה, צריך לראות חיצים בעיניים של השטן, גירה בעיני דה שטן. מה זה הדיבורים האלה? הדור הזה הוא כזה? נו באמת. זה חזון רחוק. אז בחזון הרחוק, וגם פה זה חזון רחוק,
עובדה שהיה חורבן בית ראשון וחורבן בית שני. ועכשיו אנחנו חוזרים, ולאט לאט נגיע לזה. הוא רוצה להגיע לזה את היום או אתמול. בינתיים אנחנו, זה בטיפול כבר כמה אלפי שנים. אבל הפעם נצליח. אבל כמה זמן זה ייקח? יכול לקחת עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים? אנחנו לא יודעים. עד שיהיה אחדות האידאות. בינתיים צריך לעמוד על המשמר שלא יהיה הפקרות. מה אתה רוצה? אחד בא עם לפיד לשרוף את הבית. תשמע, לא צריך לשרוף בית. צריך להשתמש בלפיד, לדליק את התנור, ולא לשרוף את הבית. בזמן שאני מסביר לו, הוא כבר שרף את כל הבית. אלא הולכים, לוקחים את הלפיד, מרחבים, וגמרנו. למה אתה כזה? למה אתה לא מכיל? בלה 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 בלה. זה הבל. ברגע, צריך לעמוד על המשמר. לא לחלום. ביחד עם זה, אז מה, אז בינתיים יהיה פה מלחמות בלי סוף? לא. אנחנו מתחילים. אנחנו מלמדים אמונה. ועוד דבר אנחנו עושים לפני לימוד אמונה, מרבים אהבה באומה. כשיש אהבה, לא רבים, אין מתחים, יש ידידות. אז המכה שומר, הוא אומר, צא מפה נבלה. הוא אומר, תראה, סליחה, מדבר, אי אפשר. טוב, טוב, בסדר, טוב. ידידים, נסתדר. אנחנו חברים, אנחנו אוהבים. אז צריך אהבה ואמונה. טוב, הבנו. העולם המעשי הוא מסובך וקשה. גם עכשיו היו הוגים, חילוניים, נגד הקמת המדינה. אחד העם. אנחנו נהיה יהדות תיאורטית, מופשטת. אבל אם נקים מדינה, נתחיל להסתבך בכל מיני דברים. לא נכון, הוא לא צודק. צריך להקים מדינה. אם לא בעזרת השם לא נסתבך. אם נסתבך, נעשה תשובה. אבל לא, לא לפחד. כן. איפה מתבטא ריבוי אהבה לחרדים? מי זה אנחנו? ציבור שלנו, אני לא רואה ש... שוב, עם הבילה הציבור שלנו. תראה, אם יש אנשים שלא אוהבים חרדים, הם לא בסדר. אנחנו מכירים את הבעיה. בוודאי שצריך לאהוב את החרדים. צריך לאהוב את החילונים ואת החרדים. פעם שאלו את הרב ציודה, מי צריך לאהוב יותר? החרדים או החילונים הלאומיים? אבל הוא נזף, צריך לאהוב את כולם. אבל רצו תשובה, הוא אמר, יותר החרדים. המשותף בינינו ובין החרדים הוא יותר גדול מאשר בינינו והחילוניים. כי בינינו ובין החרדים יש אותה מטרה. אבל יש מחלוקת לגבי הדרך. אנחנו החילוניים זה לא אותה מטרה. לא מדבר על המטרה גנוזה בעומק הלב. המטרה המוצהרת, זה לא אותה מטרה. אז זה מחלוקת יותר גדולה. ולכן צריך לאהוב את החרדים. איך אוהבים חרדים? מותר ויכוח. גם אביי ורבא יש ויכוח. מותר ויכוח, אבל אוהבים אותם. לא לבזות אותם. ולכבד אותם. יש הרבה ארגונים שהציבור הדתי-לאומי שעובדים על ריבוי אהבה ואחווה וחיבור עם החילונים, ולא ראיתי שום איזשהו אגודה. אני לא יודע, שוב אתה מדבר במובן הסוציאלי. בפועל, בפועל, בצבא. אז זה לא בסדר, מה אתה שואל שאלות כמו עיתונאי. לא,
או, כבר תירצת. יש הבדל בין מה שיש ומה שצריך להיות. בספר הזה אנחנו מלמדים מה שיש. לא מה שצריך להיות. לא מה שיש. אתה רוצה לדעת מה שיש, קנה עיתון. אתה רוצה לדעת מה שצריך לעשות, קנה קיצור שולחן ערוך. אבל יש סתירה בין העיתון והקיצור שולחן ערוך, אז הלכה כקיצור שולחן ערוך. אז לאור הידיעה שזה לא כמו בקיצור שולחן ערוך, צריך לעמול ולתקן. נקודה. אתה אומר, הארגונים לא עושים. תקים ארגון. מה אתה רוצה? זה כמו שעיתונאי שואל אותי, מה אתה אומר על זה? ככה. הוא אומר, אבל המציאות היא לא כזאת. אמרתי לו, אתה רוצה לדעת מה המציאות? תקנה עיתון, מה אתה שואל אותי? אני לא אומר לך מה המציאות, אני אומר לך על פי התורה, מה צריכה להיות המציאות. נקודה. אז יש ספר. הכותב הנגדי של הרב קוק זה הרבי מסאטמר. בסדר? אז יש ספר שנקרא "עלה נעלה", שהשם שלי כתוב, אבל זה בלוף, כן? זה הרב מרדכי ציון. כל יום הוא הביא לי טענה של האדמו"ר מסאטמר, שבספר שלו שלוש שבועות וכן הלאה. ואמרתי לו, חמש דקות. זה לא נכון, בגלל נימוק 1, 2, 3, 4, עיין בספרים 5, 6, 7, 8. אז הוא פתח את המקורות ורשם. טוב, אז הוא, אני נתתי לו רק את המראה מקומות. והוא כתב כל הספר. אבל אמרתי, תכתוב הקדמה. בהקדמה תכתוב, מה זה הגדלות של הרבי מסאטמר? ומה זה הקדושה של הרבי מסאטמר? ומה זה הזכויות שלו? ומה העוצמה של יהדות סאטמר בארצות הברית? אז הוא כתב, הקדמה, אמרתי לו, תכתוב זה וזה, הקדמה ארוכה מאוד. אז יש שכעסו. מה אתה מסכים? הוא לא מסכים. הוא מסכים, הוא מחב. כל הספר זה ההפר. הוא מסביר שצריך לכבד וכולו וכולו את הרבי מסאטמר ולא לזלזל ולבזות תלמידי חכמים. פעם סיפר לי רב אחד, אמר לרב סעודה, בגלל הרבנים שהיו נגד עלייה לארץ נהרגו מיליונים בשואה. הוא אמר לו, לפני שאתה שואל שאלות, תלמד כבוד תלמידי חכמים. אמר הרב, אני רוצה ללמוד. בוא. בא 7-8 פעמים, לימד אותו מה זה כבוד תלמידי חכמים. אחר כך אמר, הנה, למדת. עכשיו, שאל את השאלה שלך. איך אפשר לומר דברים כאלה? נשים בזה אדמה. לכן צריך לכבד כל תלמידי החכמים ולכבד את כולם. אם זה חסר, אז זה לא בסדר. למה זה? לא יודע, פסיכולוגיה, תסביך נחיתות, אני לא יודע. ובוודאי, צריך לאהוב את כל עם ישראל ויותר החרדים. למה? בגלל המכנה המשותף היותר גדול. שזה קיום תורה ומצוות. אז לפני שבועיים, שלוש, לא זוכר, אחד כתב מאמר בעיתון שכבר הוציא אותי מן הכלים. הוא אומר, למה יושב ראש הבית היהודי הוא הלך להתברך אצל הרב קניבסקי? מה, אין לנו גדולים? אז הוא רושם שתיים, שלושה וגם אותי. אמרתי, עד כאן. עד כאן שטויות. אתה מדמה אותי לרב קניבסקי? אמרתי, תראה, אני לא ענף גדול.
אבל בעל גאווה, בדרגה כזאת, לדיוטה התחתונה הזאת לא הגעתי. אתה מדמה אותי לרב קניבסקי. מה זה? וגם מה שאתה אומר, אין לנו גדולים משלנו. הרב קניבסקי הוא שלנו. מי זה שלנו אנו? של עם ישראל. אנחנו עם ישראל. כן, חידוש מעניין. אנחנו עם ישראל. אלא אם כן אתה רוצה להקים 14 מדינות על כל רבע פלג. מה, הוא מבלבל במוח. הוא לא יודע מי זה הרב קניבסקי, שהוא תלמיד חכם. הוא גם צדיק גדול. הוא גם ענב גדול. מה, ידע, ידע. אז אמרתי, כמי שמבזה תלמיד חכם, חייבים למחות. אבל פה, לצערי, רק אני יכול למחות. כי אחרת יגידו, איך אמרת וזה. אז אני מוחה על הדבר הזה, על ההשוואה הזו. גם אותי זה מכניס למקום לא נעים. כאילו אפשר להשוות. אז צריך לכבד, וצריך לאהוב. זה לא בסדר, המצב שאתה מתאר. אני לא יודע אם זה ככה, אני לא יודע כמה אחוזים זה ככה. אולי התופעה היא לא כזאת. אולי זה לא באמת ככה. ארגונים לקרב, זה משהו אחר. לקרב חילוניים לתורה, זה יותר קל מלקרב חרדים לספר אורות. בגלל שתי סיבות. אצל החילונים יש ריק. והם צמאים, אז אתה ממלא. אצל החרדים אין ריק. אלא אתה רוצה במזוודה מלאה לדחוף עוד דברים. אז צריך לזרוק דברים. זה לא הולך ככה. זה לא ריק החרדים, זה מילוי. ואת לקרב לרב, לספר אורות, קצת מסובך להבין את הספר הזה. זה לא פשוט. צריך הרבה לימוד. לא קל לקרב. אז לפני שאתה מקרב את החרדים לספר אורות, תקרב את המכונים לאומיים דתיים לספר אורות. בסדר? כי אם אתה חושב שהלאומים הדתיים לומדים ספר אורות, אתה טועה. אם אתה חושב שבישיבות התיכוניות לומדים דברי הרב קוק, לא ספר אורות, דברים פשוטים, אז אתה טועה. אם אתה חושב שבישיבות הציוניות לומדים את הרב קוק, אתה טועה. למה? כי זה מסובך, זה כאב ראש. אז עזוב את החרדים, תחזיר בתשובה את הלאומים הדתיים. תמיד אנחנו אומרים, תעשו טובה, תעשו טובה, אל תחזירו בתשובה אחרים, תחזירו בתשובה את עצמכם, בסדר? נחזיר בתשובה את עצמנו, ממילא זה אבי ברכה לפה. אבל זה לגבי ארגונים להחזיר בתשובה. שיש בזה, צריך מאוד להיזהר מהתנסות בדברים האלה. אבל על השאלה העקרונית, צריך לאהוב את כל עם ישראל. כולם, וקל וחומר, אנשים ירא שמיים. כדכתיב, חבר אני לכל אשר יראוך. מי שירא את השם, אני חבר שלו. נקודה. גם אם יש דברים שאנחנו חושבים, שהוא טועה, טעות גדולה, יכול להיות. אבל זה משהו אחר. זה מחלוקות בין החכמים. אחד אומר לשני, אתה טועה, לא אתה טועה, בסדר. בוא נמשיך מהר לפני שיות שאלות. ברכבובית שבחיי החול. החול הוא לא רכבובית, אבל יכול להיות רכבובית בחול.
הדרכים של החול הן דרכים טובות, אבל יכול להיות מכשולים, יכול להיות דרכים אפלות, אין מה לעשות. אתה סוחר, להיות סוחר זה לא עבירה, אבל איזה פיתוי לסוחר, לרמות ולגנוב וזה. היה אחד אמר לרבו, אני שוחט, אני מפסיק. למה? כי יש הרבה הלכות שחיטה, ואם אני אקשל, אני מאכיל טריפות. אז איזה אחד אתה תתפרנס, יהיה סוחר. אני חושב הוא שאל רבי ישראל סלנטר, אמר תראה, שחיטה יש רק הלכה אחת, מסחר. טענות של הלכות. הרבה יותר קשה להיות סוחר ישר מאשר להיות שוחט ישר. אם זה הכוונה שלך, זה לא הדרך. אז יש מכשולי הדרכים האפלים. יש מכשולים, יש אפלים, יש רקבובית בחול. החול לא חייב להיות רק רקוב. הרב שמשון רפאל הירש, החול הוא חלול, חול חלול. שאלה מה אתה מכניס בפנים. אם אתה מכניס דברים טובים, זה טוב. אם לא, החול חולה. הוא אומר, תלוי מה יכול לחול על החול. יפה. קוראים לשיטה הזאת האטימולוגיה הספקולטיבית. אטימולוגיה זה ניתוחי מילים, ספקולטיבית הכוונה מחשבית. מניתוחי מילים הוא מביא מחשבות. בפירוש של הרב הירש יש באותיות גדולות, הפירוש הרגיל, ובאותיות קטנות יש דרושים כאלה. חלק אפשר להתווכח, חלק לא, אבל זה מעניין השיטה הזאת. אז יש, הוא מסביר איך את הרעיונות שגנוזים על פי התחביר של המילים. אז החול, יש חול חולה, יש חול שיכול קודש לחול על החול. החול הוא לא רקוב, הוא יכול לרקב. היחידים והציבוריים. הציבוריים, ממלכה, מדינה, שופטים, שוטרים, וגם היחידים. כי אדם היחיד הוא לא במדבר וכמו בישיבה, הוא זרוק לתוך העולם הקשה. אגב, יש גם רקבובית שיכולה לקבוע, לפגוע ברוחניות. זה עבודה זרה. עבודה זרה זה רקבובית מחשבית. הנצרות זה רקבובית מחשבית. ריקבון אמוני, כמובן, ריקבון אמוני גורם גם ריקבון מעשי. והמעמד הניסה והנשגב ההוא הכין לו די כוח המספיק בערך גם לאותם ימי הירידה, לימים אשר הידה הלאומית החלה אחרי צאתה מחדר הורתה, ממקור האידאה האלוקית, לרדת כסיפור הנודדת מן קינה אל התכסיס המעשי האב ומגושם. כלומר, להיכנס לארץ זה ניסיון נורא קשה, אבל התמלאנו חמצן בדור המדבר. והחמצן הזה הספיק. המעמד הניסב והנשגב ההוא של ההליכה במדבר, חסדי נעורך, חסד נעורך, אהבת כלולותייך. משם היה לנו מספיק כוח, הכין די כוח, המספיק בערך, גם לאותם ימי הירידה. הירידה אל העולם המעשי. התמלאנו חמצן
כוח וכו' וכו'. בערך. עד שזה נגמר. וכשזה נגמר, היה חורבן. אבל לימים אשר הידי הלאומית החלה אחרית צאתה מחדר הורתה ממקור הידי האלוקית לרדת. כלומר, הידי הלאומית נולדה מן הידי האלוקית. הידי האלוקית היא כמו הורתה, היא כמו אימא. אז יש תינוק במאי האם, הוא כזה חמוד. הוא נולד קצת פחות חמוד. ולאט לאט הוא גדל, נעשה עצמאי, ומתחיל לעשות שטויות מהבוקר עד הערב. אז מה אתה מציע? שישאר בבטן כל הזמן? לא, הוא יוצא. אז הוא עושה שטויות. מה אפשר לעשות? לא מיד. ממלאים אותו. כשהוא ילד, כשהוא תינוק, ממלאים, ממלאים, ממלאים. אבל יש לו. שזה נגמר. ואז הוא עלול להיכנס למשברים קשים מאוד, הילד. אותו דבר. אותו דבר ילד נולד, עם נולד. עם נולד אז, ביציאת מצרים, עם נולד היום. אז בהתחלה זה עם תינוק, עכשיו זה עם. נוער מתבגר. נוער מתבגר, עושה שטויות כל הזמן. אז עכשיו זה עם נוער מתבגר. אם כן, מחדר הורתה, מה זה חדר הורתה? ממקור האידאה האלוקית לרדת. האידאה הלאומית החלה לרדת. כציפור נודדת מנקינה. הציפור הוא בקן, הוא חמוד ומוגן, יוצא מן הקן. ואז יותר מסובך. לאן? אל התכסיס. תכסיס הכוונה ארגון. המעשי, האב והמגושם. העולם המעשי הוא אב ומגושם, אבל אין ברירה. כמו שהתינוק חייב להיוולד, אפשר לשמר קצת. קנגורו. מה הגודל של קנגורו כשהוא נולד? 2 סנטימטר, סנטימטר, לא פחות. יוצא, נכנס, יוצא, נכנס. עכשיו מסוים הוא יוצא. מה נעשה? הוא נגמל. אז הוא חשוף לסכנות. אז הנודדת מנקינה. הכן. זה כנסת ישראל, הכן. ראינו לפני כן. נשמת האומה. אל התכסיס המעשי. האב. והמגושם, מאוד מגושם. הארץ הזאת, ארץ טמאה, כנענים, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נורא ואיום. מה שהיה פה. כמעשה ארץ מצרים, וכמעשה ארץ כנען. הם מתחרים בשחיתות. אבל כנען זה יותר גרוע. כי במצרים היו מושחתים, כי היו מושחתים. אבל בכנען היו חוקים שנותנים לגיטימציה לשחיתות. חוקות ארץ ממנו. חוקות הגויים, חוקי הארץ. אם אדם פרטי הוא חוטא, זה משהו אחר לך.
אבל פה יש חוק במדינה שזה מותר. זה יותר חמור לאין ערוך. זה מה שאמרתי, זה מתן לגיטימציה. אז במובן הזה ארץ כנען הייתה יותר מושחתת מארץ מצרים. נכון מאוד. וזה נראה בהמשך. עד כאן היום.